בוקר טוב מאזינים של תחנת הרדיו גלי הדסה. עכשיו השעה 11:12 ועם החדשות. כתבנו מוסר איציק סבן עם הכותרת: מסתמן בשבוע הבא כתבי אישום בפרשה 512. יצחק ומאיר אזרבייג'ן יואשמו ככל הנראה ברצח 3 אזרחים ובניסיונות הרצח של זאב רוינשטיין. מצעד עבריינים אתמול בבית הסוהר מש, אשר מתכוון למעצרם של 20 הוא ערך. אנחנו נשמע קצת מוזיקה, אבל לפני הכל נשמע קצת מוזיקה. אני מקווה שאתם תאהבו. לפעמים יש תקלות, אתם יודעים. אפשר לקפוץ שם בבית. לפעמים יש תקלות, אתם יודעים. בבקשה. תחנת הרדיו הטובה בעולם. גלי הדסה. גלי הדסה. חזרנו לשידור. בבקשה. אנחנו חוזרים לשידור. אני רוצה קצת להקריא לכם. אוקיי. חשד מאבטח בקיר חשד מאבטח בכיר שיחת נשים שצילם ברגעים אינטימיים. כתבנו דני ברנר אומר המאבטח קיים יחסי מין בהסכמה ואיים על אנשים שיפרסם את התמונות. מעצרנו הוא ערך. עוד רונל פישר ישוחרר למעצר בבית עם אזיק אלקטרוני. כתבנו לענייני משפט צבי הראל: הפרקליט ישהה בביתו חמותו ושתי דירתו ישועבדו. השופט